כן, אז אנחנו מתקרבים בעזרת השם לימי הפורים. אחת מהמצוות ביום הפורים זה מצוות משלוח מנות, כמו שכתוב במגילה. משלוח מנות איש לרעהו, לעשות אותם ימי משתה ושמחה, ומשלוח מנות איש לרעהו. אחת מהמצוות החשובות של יום הפורים זה מצוות משלוח מנות. באמת, מה הטעם שקבעו חכמים לשלוח מנות, משלוח מנות איש לרעהו? מה הטעם שקבעו באמת לשלוח את המשלוח מנות? אז מצאנו בדברי הפוסקים כמה וכמה טעמים. הטעם הידוע, תרומת הדשן, אומר שמצוות משלוח מנות נתקנה, למה? כשיהיה הרווחה לסעודת פורים. דהיינו, יש אנשים שמסכנים, אין להם כסף, אין להם אמצעים כלכליים לקיים את סעודת הפורים. ומסכנים מתביישים לבוא לבקש. לכן, באו חכמים, זכרונם לברכה, תקנו לתת משלוח מנות. דהיינו שתהיה הרווחה לסעודת הפורים. שאנשים יהיה להם במה לאכול. כך אומר תרומת הדשן. יש עוד טעם בספר מנות הלוי, לרבי שלמה אלקבץ, בעל הפיוט לחד דודי, הוא אומר שהטעם הוא משום, איך המן הרשע אמר? המן הרשע שבא לשכנע את אחשוורוש, לגזור גזרות על עם ישראל, לגזור את הגזרה האיומה והנורא. מה המן אמר לאחשוורוש? ישנו עם מפוזר ומפורד בין העמים. דהיינו, עם ישראל, אומר המן לאחשוורוש, עם ישראל מפורד, מפוזר, יש מחלוקות בתוך עם ישראל. אז כנגד זה אנחנו באים, מראים אהבה ואחווה, שלום ורעות. אדם לוקח משלוח מנות, נותן לחברו משלוח, אחר כך חברו מחזיר לו משלוח מנות. אין לך אהבה ואחווה ואחדות יותר גדול מהדבר הזה. לכן אומר המנות הלוי, זה אתה. לכן חכמים קבעו לשלוח מנות איש לרעהו. תודה רבה. להרבות אהבה ואחווה, שלום ורעות, להרבות אחדות בעם ישראל. יש עוד טעם שכתבו הפוסקים, למה שולחים משלוח מנות? הגמרא אומרת שהם היו עובדי עבודה זרה באותה תקופה. עם ישראל, לצערנו הרב, באותה תקופה של הגזרה של המן הרשע, היו עובדים עבודה זרה. ואומרת הגמרא, כל זה היה רק מלפנים. מה הכוונה מלפנים? אומר רש"י שמה, הכוונה הכל היה מהירה. הם פחדו מהמן הרשע, מאחשוורוש, לכן עשו כאילו הם עובדים עבודה זרה. באמת, בתוך תוכם, הם היו צדיקים, היו קדושים, טהורים. אבל מה? בגלל שהיה להם את האונס הזה להמיר את דתם, לכן הם התנהגו, עבדו עבודה זרה. ככה אומרת הגמרא, עבדו רק עבודה זרה רק מלפנים. דהיינו מהירה, אבל באמת בתוך תוכם הם היו קדושים וטהורים. בתוך תוכם הם היו קדושים וטהורים. מבחוץ כלפי חוץ, זה כמו שהיה תקופת האנוסים. מסכנים האנוסים, כלפי חוץ, כל אחד מראה לחברו כאילו עובד עבודה זרה. אבל בפנים היו קדושים וטהורים, שמרו את כל המצוות. אז הוא אומר עכשיו, כל אחד יתרחק מחברו. עכשיו אדם יהודי, יש לו שכן יהודי. לא אוכל אצלו, לא שותה אצלו, לא מקבל ממנו אוכל, לא נותן לו אוכל. למה? הוא אומר, זה מתנהג כמו גוי. אני אקח ממנו אוכל, מי יודע איזה קשרות, נבלות וטרפות, איך אני אוכל ממנו? לכן, עם ישראל נמנע מלאכול אחד אצל השני. כל אחד חשב שהשני עובד עבודה זרה. הרי אף אחד לא ידע שבפנים הכל בסדר. כל אחד, זה היה המשחק, כן? כל אחד היה כאילו עובד עבודה זרה. וזה מסכן, זה היה מתוך אונס. בפנים היה שומר תורה ומצוות. אבל כלפי חוץ, היו מתנהגים כמו גויים. לכן, כל אחד היה נמנע מלאכול אצל חברו. אחר כך שהיה את הנס, שתלו את המן הרשע וכו' וכו', ויד ישראל הייתה על העיונה, אז הכל התגלה שהכל בסדר, כל אחד בא לחברו, אמר לו, תשמע, אני יהודי כשר, עד היום שאמרתי תורה ומצוות, מה שהתנהגתי כמו גוי, הכל היה כלפי חוץ, בפנים אני הייתי יהודי כשר. השני אומר, ככה, גם אני הייתי ככה, וכל אחד אומר לחברו, כן, כל מה שהתנהגנו כמו גויים, הכל היה מחמת אונס. באמת כולנו צדיקים, כולנו קדושים. לכן, עד היום נמנעו לאכול אחד אצל חברו. עכשיו בשעה הזאת, שברוך השם התגלה שכולם צדיקים, כולם קדושים, כולם טהורים, אחד יכול לאכול אצל חברו. לכן שולחים מנות איש לרעהו. ככה אומרים המפרשים. זה העניין, זה אחד הטעמים של משלוח מנות. כיוון שבאותו שעה שהיה את הנס, כל אחד התחיל לאכול אצל השני. חזרו ברוך השם להיות גם צדיקים, לא רק בפנים, גם כלפי חוץ. כולם קדושים, כולם טהורים, כולם צדיקים. אחד אכל אצל השני, אכל אצל השכן, אכל אצל החבר, לכן שולחים מנות
משלוח מנות איש לרעהו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מברוך. הגמרא אומרת, אבל לא באמת עבדו, כלפי חוץ, רק לפנים. מה זה לפנים? אומר רש"י מהירה, דהיינו מחמת אונס, כלפי חוץ, שבא הגוי, עובדים. אבל כלפי פנים, כמו שאמרנו, הם היו צדיקים וחסידים, ולכן בשעת הנס התגלה הצדיקות של כולם, ושולחים מנות, איש לרעהו לרמז, שעד היום מה שלא אכלנו, אכל אצל השני, זה לא מחמת שנאה חס ושלום. זה בגלל שחששנו שאולי עובד עבודה זרה, אבל עכשיו שהתגלה שכולם קדושים, לכן אוכלים אחד אצל השני, וזה הרעיון של משלוח מנות. אבל באמת, יש נפקמינה בין הטעמים, אם אני אומר שזה בגלל שיהיה לו הרווחה לסעודת פורים, או בגלל להרבות אהבה ואחווה. יש בזה כמה נפקמינות להלכה. מה באמת להלכה? אז שזכינו להיות אצל הגאון, רבנו משה צדקה שליטה, בפורים, הוא הביא ראיה שדעת מרן השולחן ערוך, שהטעם של משלוח מנות זה בגלל שיהיה לו הרווחה לסעודת פורים. מה הוא הביא ראיה? יש לנו בשולחן ערוך סימנים. השולחן ערוך נותן סימן. כל הלכה, כל קבוצה של הלכות שמסוימות, הוא נותן לזה סימן. סימן א', סימן ב', וכן על זה הדרך. מי שרואה בהלכות פורים, סימן תף רש צדיקי, זה הלכות סעודת פורים. ככה מרן קבע. תף רש צדיקי, שם מרן כותב את כל הפרטים של הלכות סעודת פורים. יש בזה הרבה פרטים. כל פרטי הלכות סעודת פורים כתובים בשולחן ערוך סימן תף רש צדיקי. עכשיו מי שמתבונן שם רואה שאחד מהסעיפים בתוך הסימן של סעודת פורים כותב השולחן ערוך חייב אדם לשלוח מנות לחברו, שתי מנות לאדם אחד, נכנס שם לעניין הזה של הלכות בשלוח מנות. אומר הרב צדקה לכאורה, למה מרן לא עשה את זה בסימן נפרד? כמו שמתנות לאביונים סימן נפרד, סעודת פורים סימן נפרד, קריאת מגילה סימן נפרד. פה מרן הכניס את ההלכה של משלוח מנות בתוך הלכות סעודת פורים. למה? הוא אומר, מרן בא לרמז לנו שהטעם של סעודת, הטעם של משלוח מנות זה כדי שתהיה הרווחה לסעודת פורים. זה ככה ראיה מקורית של הרב, שדעת מרן שהטעם של משלוח מנות זה כדי שתהיה הרווחה לסעודת פורים. יש בזה כמה נפקמינות להלכה. למשל, לדוגמה, אדם ששולח לחברו איזו עוגה יוקרתית, קנה עוגה מאיזה קדנטויה יוקרתית ב-100 שקלים, עוגה חשובה, מלאה בסוכר. עכשיו זה ראובן, ראובן קנה את העוגה הזאת, הוא רוצה לתת את העוגה הזאת לשמעון. ושמעון, מסכן, הוא חולה סוכר, אסור לו לאכול מתוק. אם הוא אוכל מתוק זה מסוכן בשבילו. מה הדין? האם יצא ידי חובה ראובן או לא יצא ידי חובה? אז זה תלוי בטעמים. אם אני אומר שאתה מצד אהבה ואחווה, אז הוא הראה לו פה אהבה. ראובן הראה לו אהבה, קנה לו ב-100 שקלים עוגה, עוגה יקרה, מצוין, יצא ידי חובה. אבל אם נגיד שאתה, בגלל שיהיה לו מה לאכול ביום הפורים, אז לא יצא ידי חובה. למה? מסכן שמעון, הוא חולה, ואז לא יכול לאכול את העוגה הזאת. לכן זה נפקמינה, תמיד כדאי, הפוסקים כותבים, להחמיר את שתי הטעמים. ברגע שיש לך נפקמינות בין הטעמים, תחמיר. למשל, הוא מתעקש להביא לו את העוגה הזאת, בסדר, יביא לו את העוגה הזאת, ולהביא לו עוד שתי מנות, ככה שיהיה לאלה או לאלה, לשיטת כל הפוסקים. על כל פנים, זה שתי הטעמים, מדוע שולחים משלוח מנות. עכשיו, לכאורה צריך ביור, אנחנו שולחים מנות, הכל טוב ויפה. אבל יש פה שאלה מאוד חשובה, למה לא מברכים על משלוח מנות? הרי ידוע, כל המצוות כולם, מברכים עליהם, עובר לעשייתם. למשל, לוקחים לולב בסוכות, מברכים אשר קדשנו במצוותיו וציוונו על נטילת לולב. אתה לוקח שופר בראש השנה, ברוך אתה השם, לשמוע כל שופר. אותו דבר יום יום, הנחת תפילין. ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם אשר קדשנו במצוותיו וציוונו להניח תפילין. כל מצווה ממצווה מברכים עליה. פה זה מצווה גמורה, ואנחנו לא רואים שהם מברכים. חכמים לא תקנו ברכה על משלוח מנות. למה? למה חכמים לא קבעו מצווה? לכאורה צריך לברך אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על משלוח מנות. למה לא קבעו ברכה חכמים? אז הטעם הראשון, כמו שאתה אומר, יש רשב"א. השו"ת הרשב"א, שאלו את הרשב"א, למה לא מברכים על מצוות צדקה? אדם שלוקח, נותן צדקה לחברו, בא אני, עכשיו מבקש צדקה, מצווה חשובה ביותר, צדקה תציל ממוות, ולא מברכים על מצוות צדקה. למה? שאלו את הרשב"א, למה לא מברכים על מצוות צדקה? ענה הרשב"א, כל דבר שתלוי בחברו, מצווה שתלויה בחברו, לא מברכים עליה. דהיינו, זה לא תלוי רק בי, נותן את הצדקה, אני שנותן את הצדקה, זה גם תלוי במקבל. אם אני בא עכשיו לתת לו,
אם עכשיו נגיד אני אברך, ברוך אתה השם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על מצוות צדקה, פתאום אני יקבל איזה טלפון דחוף, יברח מפה. או יראה איזה אחד שהוא לא אוהב אותו, יברח. אני ככה ישאר ברכה לבטלה? זה לא, אסור שיהיה דבר כזה. לכן אומר הרשב"א, דבר שתלוי בדעת אחרים, אני לא יכול לברך. דבר שתלוי רק בי, כמו הנחת תפילין, כמו תקיעת שופר, כמו מה שאמרנו, כל הדברים, כל המצוות כולם, תלויים רק בי, הכל בשליטתי, אני מברך. אבל דבר שתלוי גם בדעת אחרים, אי אפשר לברך. לכן לא מברכים הצדקה, אומר הרשב"א. אז מילא עכשיו אומר הפרי מגדים, הוא הדין לעניין משלוח מנות. אתה בא עכשיו, שולח מנות לחברך, אתה רוצה לשלוח מנות, אתה בא לראובן, בכבוד, קח משלוח מנות. ואם פתאום הוא יגיד לא רוצה, אם אני אברך, אשר קידשנו ומצוותיו וציוונו על משלוח מנות, פתאום ראובן יגיד לא רוצה, לך מפה. ואז אני אשאר עם ברכה לבטלה. לכן חכמים לא קבעו ברכה על משלוח מנות. מה אומר? אבל הכל יכול, לפעמים בן אדם אנוס, פתאום יש לו משהו, מדברים באופן כללי, באופן כללי, אדם יכול פתאום, כל מצווה, כבר לא עשו חילוקים, אם ייתן לו שקל או ייתן לו 100 דולר. אתה צודק, יכול להיות שב-100 דולר הוא לא יברח, אבל כבר לא עשו חילוקים. ברגע שהחכמים קבעו תקנה, לא פלו גרבנן. הטעם השני שלא מברכים על משלוח מנות, כותב המאירי במסכת מגילה דף כף א', למה לא מברכים על סיפור יציאת מצרים. עוד מעט ליל פסח, כל אחד יושב בליל הסדר, מה המצווה העיקרית והגעתה לבנך? דהיינו לספר את סיפור יציאת מצרים. אומר המאירי, למה לא מברכים שם גם? אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על סיפור יציאת מצרים. עונה המאירי, דבר שאין לו קצבה, לא מברכים עליו. דהיינו, דבר שאין לו תקרה, מצווה שאין לה קצבה, אין לה תקרה, כל המוסיף הרי זה משובח, דבר כזה לא מברכים. מצווה כזאת, לא מברכים עליה. מצוות והגעתה לבנך, כתוב כל המרבה לספר ביציאת מצרים, הרי זה משובח, כמה שיותר תספר, יהיה לך כל המוסיף מוסיפינו מן השמיים. זה דבר שאין לו קצבה. כך אומר המאירי, לכן לא מברכים על מצוות סיפור יציאת מצרים. ממילא גם פה, משלוח מנות, נכון שמעיקר הדין מספיק שתי מנות, אבל אם בן אדם שולח 3, 4, 5 מנות, אדרבה, כל המוסיף מוסיפים לו, מצוין, כל המרבה, הרי זה משובח. מצווה שאין לה קצבה, לא מברכים עליה. אז הנה, יש לנו כבר שתי טעמים מדוע לא מברכים על משלוח מנות. יש עוד טעם שכתבו הפוסקים. אם האדם יברך על משלוח מנות, הרי מה כל העניין של משלוח מנות? כמו שאמרנו, להרבות אהבה ואחווה. עכשיו בן אדם בא לחברו, מראה לו שהוא אוהב אותו, נותן לו משלוח מנות, הוא מבסוט, אומר יפה, אוהב אותי, נותן לי משלוח מנות. אם עכשיו יבוא הנותן ויגיד, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על משלוח מנות, מה יגיד המקבל? יגיד, לא בגלל שהוא אוהב אותי, הוא נותן לי עכשיו את המשלוח מנות. הוא עכשיו עושה ברכה, מצווה, הוא עושה את זה בגלל ציוויו של הקדוש ברוך הוא, לא בגלל שהוא עכשיו כל כך אוהב אותי. לכן, אם אנחנו נברך על משלוח מנות, הורדנו את כל הרעיון של המשלוח. מה כל הרעיון? להרבות אהבה ואחווה. ברגע שהוא רואה אותי מברך, הוא יגיד, מה שהוא נותן לי את המשלוח זה לא בגלל שהוא כל כך אוהב אותי, זה בגלל הציווי, אשר קידשנו ומצוותיו וציוונו. לכן במצב כזה, על משלוח מנות לא מברכים את הברכה הזו. עוד טעם, טעם אחרון, המור והעולות כותב, שהטעם שלא מברכים על משלוח מנות, הרי איך כתוב בפסוק? משלוח מנות איש לרעהו. הפסוק מצווה אותנו. מה זה רעהו? רע זה חבר, ידיד, אוהב. זה רע. משלוח מנות איש לרעהו. תשלח מנות לחבר שלך, לרעך. הוא אומר, המור והעולות, מי יודע אם באמת זה רעהו האמיתי? לצערנו גברה החנופה. אדם, לפעמים אתה רואה אותו מחייך לשני, אבל בתוך הלב, מי יודע אם אוהב אותו? כן, אדם, למשל, יש לו איזה בוס, קשוח, הוא מפרנס אותו, הוא חושב שהוא מפרנס, הקדוש ברוך הוא מפרנס, אבל אותו שכיר בא, קונה לבוס שלו משלוח ב-1,000 שקלים, כן? קונה לו משלוח מנות, יפה, ב-1,000 שקל, בא אליו בחיוך, נותן לו את המשלוח. אומר לו, תראה איזה משלוח יפה קניתי לך, 1,000 שקל השקעתי בשבילך. ובאמת, בתוך הלב, הוא נותן לו את זה לא בגלל אהבה, יכול להיות שבתוך הלב, שונא שלום, מי יודע, אולי הוא מעביד אותו בפרך, מי יודע איזה דברים, בתוך הלב חס ושלום, אולי מקלל אותו אפילו, ובחיוך בא אליו בפורים, נותן לו את המשלוח הגדול, אומר לו, תודה, הנה בבקשה, והוא מחייך, וזה מחייך, והכל סתם, מהשפה ולחוץ. מי יודע אם זה רעהו אמיתי, זה לא רעהו. לכן, יש לנו כלל, ספק ברכות להקל. מי יודע אם זה רעהו אמיתי או לא רעהו אמיתי. אם עכשיו בן אדם יברך, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו, על משלוח מנות, מי יודע אם יצא ידי חובה, אם זה באמת לא רעהו אמיתי, יש פה ספק ברכות להקל. לכן לא קבעו ברכה על משלוח מנות.
זה הדרש, אבל הפשט, מה הפשט? ראה הוא, ראה. מלשון חבר, מה זה ראה? ראה זה חבר, אוהב, ידיד. נכון? עדיף יותר, צודק. אבל לפעמים יש מחויבות, כמו שאמרתי לך, אדם עובד אצל הבוס שלו, הבוס מחכה כל השנה למשלוח של הפועל שלו. לכן במצב כזה הוא מביא לו, אבל בתוך הלב לך תדע אם אוהב אותו או לא אוהב אותו, לכן לא קבעו ברכה על משלוח מנות. זה הטעמים שלא קבעו ברכה על המצווה הזו. אבל גם באמת, עיקר העניין של יום הפורים. מה הרעיון של יום הפורים? אז כתוב שם במגילת אסתר, בסוף המגילה, וכל מעשה תוקפו וגבורתו, ופרשת גדולת מרדכי, הלא הם כתובים על ספר דברי הימים למלכי פרס ומדי. מה רוצה הפסוק להגיד לנו? אומר, מי שחושב שהמגילה, מגילת אסתר, זה רק סיפורים, היסטוריה, זה שמה שילך לגנזך, בהרמונות של פרס ומדי, ימצא שמה, הלא הם כתובים לספר פרס ומדי. מי שחושב שהמגילה זה סתם סיפורים, שילך לפרס שמה, יפתח את הגנזך של ההרמונות שמה בפרס, שמה ימצא הרבה סיפורים. מגילת אסתר זה לא סיפורים. מגילת אסתר בא להביא לנו מסר. מה המסר המרכזי של המגילה? השגחה פרטית. דהיינו, מי שרואה את סיפור המגילה ככה בשטחיות, לא בעיניים של תורה, רואה במקרה המן הרשע הלך לאחשוורוש, אחרי שהוא לא נרדם בלילה, ובמקרה בדיוק אומר לו אחשוורוש, קח את הסוס ואת הכתר וכו', לך תרכיב את מרדכי, הכל במקרה. לא רואים פה איזה נס דרמטי. זה לא כמו קריאת ים סוף. בקריאת ים סוף, הקדוש ברוך הוא קרא את הים, קרא את הים. זה דבר שאין חולק שזה נס. כולם, כל האומות הודו שזה נס גלוי. אבל במגילת, בכל הסיפור של המגילה, בעיניים שטחיות, זה לא נראה איזה נס. אבל מה, אנחנו מאמינים, בני מאמינים. זה בדיוק ההבדל בין הגויים ליהודים. הגויים, מאמינים, אין השגחה פרטית. אבל אנחנו היהודים, ההשקפה שלנו, הכל בהשגחה פרטית. זה חוליה אחת, זה שרשרת עם חוליות, שכל הסיפור המגילה, זה חתיכה אחת. הכל פה פריטים שמצורפים ביחד, ועל זה אנחנו שמחים ביום הפורים. זה הנס של המגילה. גם הטבע, מה שנראה לנו טבע, זה הנס הכי גדול. לכן, זה העניין של השגחה פרטית. אין אדם נוקף אצבעו מלמטה, אלא אם כן מכריזים עליו מלמעלה. אפילו בן אדם יורד לו קצת, נוקף אצבעו, יורד לו דם קצת מהאצבע, נחתך, הכל גזור מלמעלה. זה אנחנו מאמינים בני מאמינים. זה מה שכתוב, תמחה את זכר עמלק מתחת השמיים. מה זה מתחת השמיים? ודאי, איפה נמחה אותו? מה, נעלה לירח, למחות אותו? מה זה מתחת השמיים? אומר, הכוונה היא, תמחה את זכר עמלק, את ההנהגה של עמלק, שמה, איך עמלק מתנהג? שהכל מתחת השמיים, הכל טבע, הכל מקרה, אבל אנחנו היהודים, אומרת לתנו התורה, תמחה את זכר עמלק מתחת השמיים. תמחה את ההנהגה של עמלק שהכל מתחת השמיים. אנחנו צריכים לדעת שהכל מעל השמיים. הכל בידי בורא עולם. אין דבר כזה ככה שהכל במקרה. אין מקרה. מקרה אותיות רק מהשם. אנחנו יודעים שהכל רק מהשם. זה המסר המרכזי מסיפור המגילה. איך כתוב שמה? אחרי שהוא מרכיב אותו על הסוס, ברחובות העיר, המן מרכיב את מרדכי, כמו אחרון העבדים, התבזה שמה. הרכיב את מרדכי, והבת שלו שופכת עליו מרגליים. אחר כך כתוב שבא המן הרשע, מספר. ויספר המן לזרש אשתו ולכל אהביו את כל אשר קראו. שואלים רבותינו, מה הוא צריך לספר להם? הוא צריך לספר כזה דבר? כל העולם רעש, כל העולם געש, כל העיתונאים באו מכל העולם לראות את המהפך. איך המשנה למלך, אתמול היה משנה למלך, היה ברום המעלה, מספר 2 במלכות של אחשוורוש, והיום מתבזה, כמו אחרון העבדים, סוחב את מרדכי, מרכיב אותו על הסוס, וכי הוא צריך לספר לאשתו ולכל אהביו את כל אשר קראו? מה הולך פה? למה צריך לספר? מי לא ידע, מי לא שמע, מי לא יצא החוצה לראות את המחזה המרהיב הזה? למה הוא צריך לספר את זה לאשתו? אומרים בעלי המוסר, מה הכוונה ויספר? הוא התכוון להגיד, השקפה של גוי. הוא אומר לזרש אשתו ולכל אוהביו, אל תדאגו. מה שקרה לי היום זה רק פשלה. זה חד פעמי. המהלך נמשך. אני, המן הרשע, עוד יתלה את מרדכי על העץ. הכל ממשיך. במקרה, המלך קרא לי, במקרה המלך לא נרדם בלילה, ובדיוק הוא קרא לי, ואמר לי, קח את הכתר ואת הסוס, אשר רכב על המלך, תרכיב את מרדכי, הכל במקרה, אבל אל תדאגי, זרש, הכל נמשך, אני עוד אתלה את מרדכי. למה? הכל מקרה בעולם, זה גוי. אבל מה אשתו אומרת לו? אשתו הייתה יותר חכמה, זרש, הייתה לך בינה יתרה, אומרת לו, אם מזרע היהודים, אשר אכילו אותה לנפון לפניו, לא תוכל לו, כי נפול תיפול לפניו. אם מזרע היהודים מרדכי,
אצל היהודים אין מקרה, אצל היהודים יש השגחה פרטית, זה תהליך שהקדוש ברוך הוא עכשיו מוריד אותך מטה מטה, אתה יכול לגנוז את כל התכנונים שלך, אתה יכול את העץ הזה שעשית לתלות את מרדכי, שים אותו בפח ההשפעה, היה לה שכל, זה זרע שאומרת לו, אם מזרע היהודים מרדכי, נפול טיפול לפניו, אצל היהודים אין מקרה, זה תהליך עכשיו שמתחיל, אתה עכשיו נופל מטה מטה, ומרדכי מעלה מעלה, זה העניין, זה ההבדל בין אומות הגויים לבינינו היהודים. היא חוכמה יתרה, בינה יתרה, אומרים של האישה יש בינה יתרה. כן, בכל זאת גויה, אבל היא הבינה את זה, היא הבינה. היא ידעה, כנראה יודעת מה זה היהודים, היא הבינה את הדבר הזה, נכון? על כל פנים, זה השגחה פרטית. רואים את זה גם בתהליך, איך המן הרשע אומר שם, הוא בא לעשות גורל, הפיל פור, הוא הגורל, יצא לו בחודש אדר. הוא מאוד שמח, אמר חודש אדר, זה חודש שנפטר, משה רבנו, המנהיג של היהודים נפטר, זה מצוין בשבילי, אומר המן הרשע. למה? זה החודש שהיהודים יורדים. למה? המנהיג שלהם נפטר, משה רבנו נפטר באדר. אבל מה? הוא לא ידע, הטיפש הזה לא ידע שמשה רבנו נולד באדר. נולד באדר, זה חודש טוב, נולד באדר. אז גם פה צריך להבין, מה הנחמה שלנו? שמשה רבנו נולד בחודש אדר. אז מה? אבל לכאורה, תמיד ביהדות הולכים אחרי הסוף. סוף סוף, משה רבנו נפטר בחודש אדר. אז מה אנחנו שמחים, מתנחמים? יש לנו נחמה, משה רבנו נולד בחודש אדר. אחרי הכל, הוא נפטר באדר. מה אנחנו כל כך שמחים? אומרים בעלי המוסר, העניין הזה מובן, מה אם נתבונן בהולדת של משה רבנו? מה היה בהולדת משה? בא פרעה הרשע וגוזר כל הבן הילוד, היאור תשליכו. דהיינו, למה הוא גזר את זה? פרעה הרשע, הוא אמרו לו, אלה החוזים בכוכבים שלו המצרים, אמרו לו, עכשיו עתיד להיוולד מושיעם של ישראל. עכשיו, בימים הללו, מושיעם של ישראל עתיד להיוולד, לכן הוא אמר, המתוכבל הזה, הרשע הזה, פרעה, אומר, כל הבן הילוד, היאור תשליכו. ציווה על המילדות, כל בן יהודי שנולד, תשליכו אותו ליאור. למה? הוא מפחד, מושיעם של ישראל. אבל אם נתבונן, באותו רגע שהוא גוזר את הגזרה הזאת, משה רבנו, איפה גודל? מתחת האף של פרעה, בתוך הבית שלו, בתיה בת פרעה מגדלת את משה רבנו, מושיעם של ישראל, בתוך הבית של פרעה, בארמון של פרעה. פלא פלאים, הוא גוזר, כל הבן הילוד, היאור תשליכו. באותו שעה, הוא בעצמו מגדל, הבת שלו מגדלת בארמון שלו, מול הפנים שלו, את משה רבנו, מושיעם של ישראל. אין לך השגחה פרטית יותר גדולה מזו. הוא גוזר את הגזרה, ופה היא מגדלת מושיעם של ישראל. אומרים רבותינו, זה הכוונה. למה אנחנו שמחים שמשה רבנו נולד? לא הכוונה, עצם הלידה. שמחים על הולדת משה, התהליך של הלידה. מי שמתבונן בתהליך של הלידה של משה רבנו, רואה פה דבר נפלא, רואה פה השגחה פרטית. לכן זה מה שמנחם אותנו, שהפור יצא דווקא בחודש אדר, הולדת משה. אנחנו מאמינים בהשגחה פרטית. מה זה סיפור עכשיו? כן. אתה מלמד עליו זכות. אומר גם כן, הדור קיבלוה בימי אחשוורוש. הגמרא אומרת שקיבלו עוד פעם את התורה, שוב פעם בימי אחשוורוש. למה קיבלו את התורה בימי אחשוורוש שוב פעם? אומר, לפי מה שאמרנו זה טוב. ברגע שאתה מאמין בהשגחה פרטית, אז מתאים. אז, בזמנו, במתן תורה, אז בחג השבועות, כפה עליהם הר כגיגית. אחר כך, בימי אחשוורוש, באים, הבינו מה זה השגחה פרטית, אז מתאים, מי שיש לו השגחה פרטית, באמת ראוי לקבל את התורה בשמחה. הדור קיבלוה באהבה, לכן קיבלו את התורה שוב בשמחה, בצהלה, אחרי שראו מה זה השגחה פרטית, שיש השגחה פרטית, אדם מאמין בזה, אז ודאי שמתאים לו לקבל את התורה מתוך שמחה. מה זה סיפור של השגחה פרטית? סיפר לי לפני חודש, אחד מאנשי ירושלים, מכירים אותו, אורי מלול, הוא משכונת מקור ברוך, מוכר, הוא סיפר לי לפני חודש שהיה לו אח שנפטר, אח מיימון מלול קראו לו, אומר, הוא היה חולה, היה צריך לעשות דיאליזה. היה חולה בכליות, והיה לו ככה, היה נוסע לבית חולים, מדי פעם היה לו תור קבוע, לנסוע לעשות דיאליזה. הוא אומר שפעם אחת הוא נסע, אבא שלו היה נוהג, והוא היה מצטרף אליו, נוסע אותי לבית חולים. הוא אומר שיום אחד היה גשם שוטף, נסו, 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 באמצע הדרך רואים בכביש, בצדי הכביש, מכונית, תקועה. אישה יושבת שם, מחכה לעזרה, עומדת בכביש אישה,
מסכנה, מחכה לעזרה, נתקע לה שם הרכב, מחכה לעזרה, מנסה לעצור רכבים, אף אחד לא עוצר. לאנשים אין עצבים לעצור בגשם, הגשם שוטף, לא רצו. ההוא ריחם עליה, זה אותו חולה, מימון, ריחם עליה, אמר לאבא שלו, תעצור, בוא נעזור לה. הוא מבין ברכבים, מכוני, אותו מימון, מבין ברכבים, אומר, בוא נעצור לה, נעזור לה. אבא שלו אומר לו, תשמע, אנחנו פה על הדקות. אם שם המאחרים סוגרים את המכונה, אם מאחרים לבית חולים, סוגרים את המכונה וחס ושלום, זה לא, לא כדאי. אסור לעשות כזה דבר. אומר לו, בכל זאת, אבא, אני אעשה את זה מהר. אבא שלו אומר לו, לא, אל תעצור, אני לא עוצר. לא, הוא אמר, אבא, אני חייב את המצווה הזאת לפני שאני עושה את הטיפול. חייב את המצווה, בוא, אני עוצר, תעצור. הוא אומר, טוב, אם אתה בעצמך חולה, מבקש שאני אעצור, הוא אומר, אני אעצור לה. עצר, הוא בא, אומר לו, מה, הסביר לו מה קורה, אמר, בסדר גמור, אני בדיוק מבין במכוניות. הוא אומר, תוך שתי דקות, סידר לה את הכל, התניע את האוטו, לחיים טובים מול שלום. הוא אומר, אחרי זה דהרנו לבית החולים, ברוך השם, הוא אומר, שתי דקות רק איחור, זה היה בסדר עוד, המכונה עדיין פעלה, הכניס אותו לטיפול, והכל היה בסדר גמור. הוא אומר, שנה אחר כך, אותו מימון שעזר לאישה, היה לו משפט, מי תבע אותו למשפט? עיריית ירושלים. תבעו אותו למשפט. להתחיל עם העירייה זה לא פשוט, זה סיפור. תבע אותו, העירייה תובעת אותו לבית משפט, על איזה עניין מסוים. הוא בא למשפט שם, קבעו יום, הגיע. התחילו הדיונים, מה אומר העורך דין שלו, מה אומר העורך דין של העירייה, התחילו דיונים. הוא אומר, פתאום השופטת אומרת, באמצע, השופטת אומרת, אני רוצה הפסקה. אני לא, זה משהו לא, לא מובן, באמצע שמדברים, הפסקה, מה קורה פה? הלכה להפסקה, חוזרת אחרי 10 דקות, היא אומרת, מסתכלת לו בעיניים, אתה מימון, לפי השם, היא רואה, מימון מלול. היא אומרת, אתה פעם עזרת לאיזו אישה בגשם? אמר לה, כן. אתה מכיר אותי? אמר לה, לא מכיר אותך. לא מכיר אותך. היא אומרת לו, אני כן מכירה אותך. אתה יודע מי הייתה אותה אישה? זה היה אני. השופטת אומרת, אני היה אותה אישה שנתקעתי ברכב. אתה אומרת עכשיו, היא צועקת על העורך דין של העירייה, אתה לא מתבייש? אדם כזה, לא בשעת מבחן, אף אחד לא בחן אותו ולא היה מצלמות ולא כלום. הוא בא ועזר לי מכל הלב והנשמה. הוא היה צריך ללכת לדיאליזה. עזר לי, עצר את האוטו בגשם, בא, עזר לי, אני עכשיו מוציאה אותו זכאי. ועוד נתנה גערה לעורך דין של העירייה. איך אתם טובים כזה בן אדם? שם הוא הוכיח את עצמו בלי מבחן, בלי כלום. אף אחד לא עקב אחריו, הוכיח שהוא בן אדם. עצר לי באמצע הגשם, בא, תיקן לי את האוטו, לך לחיים טובים ולשלום, זכאי גמור. זה השגחה פרטית. מי שהולך עם הקדוש ברוך הוא, בתמימות, מחפש לעשות חסדים, אף פעם לא מפסיד. זה העניין של השגחה פרטית. אתה רואה, אותה שופטת, שנה אחר כך, הקדוש ברוך הוא שלח אותה, כדי שתוציא אותו זכאי. הנה השגחה פרטית, אתה רואה בחוש. זה העניין הזה של המגילה, של הסיפור המגילה. אה? כן. על כל פנים, השגחה פרטית, זה דבר רם ונעלה. זה עם ישראל, בזה הוא מצטיין, עם ישראל לאורך כל הדורות, בעניין הזה של השגחה פרטית. עכשיו, גם כן היה, לא מזמן סיפר הרב טרוק, בקריאת ספר, היה כמה דיירים שרצו להוסיף חדר בבית. המשפחה גדלה, במשפחות ברוכות ילדים, 4 דיירים בבניין, כל אחד אמר, נוסיף חדר. פנו לאיזה קבלן יהודי, אמרו לו, הציע להם הצעת מחיר, 150 אלף שקל לחדר, אמרו בסדר גמור, כל אחד הוסיף לעצמו חדר לדירה. ברוך השם הייתה להם הרווחה. החדרים היו בנויים, הכל בסדר, רק מה, נשאר קיר אחד לבנות, הוא בנה להם קיר, 5,000 שקל. ואז התחילו מריבות בין השכנים. מי חייב את הקיר הזה לשלם? 5,000 שקל, זה לא פשוט. כל אחד אומר, אתה חייב, אתה אמרת לעשות. כל אחד מפיל את זה על השני. ראובן אומר לשמעון, אתה אמרת לעשות. לא צריך, אני לא צריך את זה. כמו תמיד, סכסוכים של שכנים. זה אומר, אני לא צריך את זה, אתה אמרת, וכו' וכו'. ואז כל הידידות המופלאה, כל השכנות הנפלאה שהייתה ביניהם, הכל הלך לאבדון, רבו ביניהם, במחלוקת, והקבלן גם כן בתווך, מחכה לכסף, מסכן, הוא בנה פה קיר, הוא רוצה את הכסף, אדם עבד, הוא רוצה 5,000 שקל על הבנייה, והם רבים ביניהם. יום אחד, אחד מהשכנים היה צדיק, בא לקבלן, אמר לו, תשמע, אני רואה פה שיש מריבות, חבל לאבד את השכנות הנפלאה שהייתה בינינו עד היום, אני נותן לך עכשיו צ'ק, אני חייב לך על החדר, תשלום אחרון, 15,000 שקל. בוא, קח צ'ק של 20,000 שקל, 15 מה שאני חייב לך על החדר, תשלום אחרון, ועוד 5,000 שקל, אני סופג את הקיר הזה למען השלום. אני לא רוצה שיהיה מחלוקות פה. לא רוצה שיהיה מחלוקות. אני לא סופג את ה-5,000 שקל של בניית הקיר. הוא אומר, טוב, בסדר גמור.
לקח את הצ'ק של ה-20,000 שקל, שם בכיס, והוא הלך לחיים טובים ושלום, וברוך השם, באו השכנים למחרת, אמרו לו תודה רבה ששילמת, ואז ברוך השם, הידידות שהייתה בין השכנים כל השנים, הידידות חזרה, אמרו בסדר, הכל בסדר, בזכות הצדיק הזה, ששילם מכיסו 5,000 שקל, למה? גדול השלום, רצה שיהיה שלום, צדיק. אחר כך הוא מחכה שהצ'ק הזה ייפרט. הוא רואה, הצ'ק הזה, לא פורטים אותו, זה 20,000 שקל, זה עומד לו על הלב, רוצה כבר להיות אחרי. מחכה שבוע, שבועיים, חודש, חודש וחצי, אומר מענה, לא פורטים את הצ'ק, אני רוצה כבר שהוציא. תלפן לקבלן, הוא אומר לו, תגיד לי, מה קורה עם הצ'ק? נתת לך 20, הוא אומר לו, כן, אני זוכר, נתת לי 15,000 על התשלום האחרון, ועוד 5,000 על הקיר, נכון? 20,000 שקל. הוא אומר, כן, אני נתתי את זה לאחד הערבים שאני מתעסק איתם, הוא קבלן. הוא אומר, נתתי את זה, אני עכשיו אתלפן לערבי, מענה, למה הוא לא פורט את הצ'ק? תלפן הקבלן היהודי לערבי, הוא אומר, מה קורה עם הצ'ק? עבר חודש וחצי, מה קורה עם הצ'ק? הוא אומר לו, הערבי בטלפון, הוא אומר לו, אל תגיד לאף אחד. הוא אומר, אני, היה רשום שם 20,000 שקלים, אני רציתי להרוויח, הוספתי עוד אפס בצ'ק. כתבתי במקום 20,000, 200,000 שקל. אבל מה, הערבי הזה, עמה דומה לחמור ושכל כמו חמור, רק את הכיתוב של המספרים הוא שינה. באותיות הוא השאיר 20,000 שקל. אומר, באתי לבנק, הפקידה אומרת לי, מה זה פה? לך מפה, אני מביאה לך עכשיו משטרה, תעוף מפה. מה זה צריך להיות? אז זה מזויף מתוכו. 200,000 שקלים במספרים, ובכיתוב 20,000 שקלים, לך מפה. אמר לו אותו קבלן יהודי, אומר לו, בסדר, תשאיר את זה אצלך בבית, אל תדבר איתי יותר, חתיכת גנב, אל תדבר איתי יותר. תשאיר את זה אצלך. תלפן ליהודי הזה, אומר לו, הרווחת פה 20,000 שקלים. מה אנחנו רואים מפה? זה העניין. אדם שהולך בתמימות, למען השלום, הוא הקריב מעצמו 5,000 שקל, קיבל כמה? קיבל 20,000 שקל. זה העניין הזה. אתה הולך בתמימות עם הקדוש ברוך הוא עשה את זה לשם שמיים, למען השלום, הנה, קיבל כפל כפליים. מי שהולך עם הקדוש ברוך הוא בתמימות, הקדוש ברוך הוא מפצה אותו. זה העניין הזה. אדם שהולך עם התמימות, בתמימות עם השם, הקדוש ברוך הוא נותן לו כפל כפליים. היה אחד, אם כבודו אומר, נגיד, היה אחד, אברך, מסכן, לא הרגיש טוב, זה היה בשבת קודש. לא הרגיש טוב. הרגיש ממש כאבים חזקים. אמרנו לו איזה פיקוח נפש. הסתפק, להזמין אמבולנס, לא להזמין. בסוף הוא אמר, יש לי בקצה הרחוב, עדיף להימנע מחילול שבת. זה לא היה ממש דבר דרמטי. כאבים. אמר, אני בקצה הרחוב, יש לי איזה רופא פה. רופא טוב, אני אלך אליו ברגל. הלך עם אשתו לרופא בקצה הרחוב. אבל מה, הרופא הזה לא היה שומר תורה מצוות. היה אנטי דתי, הרופא הזה. בא אליו האברך בשבת קודש, בעיצומה של יום השבת. אומר לו האברך, שהוא לא מרגיש טוב, אומר לו, אדוני, פה אני רוצה תשלום מראש. לא יודע, אתם הדתיים לא משלמים, כן משלמים, אני רוצה תשלום מראש. אומר לו, בסדר, הוא הביא איתו באמת, בזומן לא היה לו, הביא איתו פנקס צ'קים. אומר לו, אתה לא מוכן לדחות לי את זה, זה כתיבה, לכתוב בשבת זה איסור. אני, במוצאי שבת אני אתן לך כמה שתרצה. הרופא היה קשוח, אומר לו, לא אדוני, אני רוצה עכשיו שתכתוב לי את הצ'ק לפני שאני בודק אותך. כמה זה? אומר לו, 500 שקלים. כתב לו צ'ק, לצער, מה יעשה, מסכן? כתב לו. להגיד לו לכתוב, זה לא פתרון. הוא מסכן יהודי, זה לא גוי של שבת. אי אפשר להכשיל יהודי אחר. אז הוא בעצמו כתב את הצ'ק, נתן לו צ'ק, הכניס את זה לכיס, הרופא, ואז בדק אותו. לפי הבדיקות, הוא אומר לו, הכל בסדר, תחזור לבית, תנוח, תשתה כוס תה, הכל יעבור. באמת ככה היה, ברוך השם, חזר לבית, לביתו, לחיים טובים ולשלום. במוצאי שבת, אותו אברך מקבל טלפון מהרופא. אומר לו, מדבר פה הרופא, נו, איך אתה מרגיש? דבר ראשון. אומר לו, בסדר גמור, ברוך השם, כמו שאמרת, הלכתי לנוח, הכאבים עברו. אומר לו, אבל עכשיו יש לי שאלה. אני אמרתי לך לכתוב לי צ'ק 500 שקלים. אני רואה פה בצ'ק, כתבת לי 1,000, אולי יש לך פה טעות, בוא, תחליף לי את הצ'ק, אני לא רוצה סתם לגזול אותך. כך אומר הרופא לאברך, למה כתבת לי 1,000? אומר לו, אברך, זה לא טעות. פשוט מאוד, 500, איך כותבים 500? זה שתי מילים. אבל 1,000 זה מילה אחת. רציתי לחסוך בחילול שבת. 1,000 זה מילה אחת. 500 זה שתי מילים. אני רוצה לחסוך. הרופא הזה נדהם. היה באלם. אמר, מה? ככה אתם? איזה יופי. בגלל התורה. התורה כל כך יפה. אני יודע שאתה אברך. אין לך הרבה כסף. אין לך אמצעים כלכליים. אתה לא איזה עשיר, מיליונר. ככה נותן 500 שקל בשביל לכתוב. ואני מחלל שבת. עשה לעצמו חשבון נפש. אמר, אני מדליק, מחבא, נוסע באוטו. בשבת, ואתה, מסכן, שחי ככה מעד לפה, 500 שקל בשביל כתיבה, אמר לו, שלח אותו לסמינר, חזר בתשובה שלמה אותו אברך.
אותו רופא, חזר בתשובה שלמה, וגם חוץ ממה שחזר בתשובה, אמר לו, קח את הצ'ק בחזרה, הכל בסדר. דהיינו, זה היה באחד מערי הארץ, לא פה, לא בירושלים. על כל פנים, אתה רואה מפה מה זה אדם שהולך בתמימות עם הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא מפצה אותו. לא רק ששוויתר לו על הכסף, אלא העיקר זה גם שהוא חזר בתשובה שלמה. הרוויח גם את הכסף והרוויח עכשיו להציל נפש מישראל. אדם שמציל נפש מישראל זה לא רק הוא. זה הוא, אשתו, הילדים, דורי דורות. אתה מחזיר בתשובה מישהו, זה לדורי דורות. אתה מגדל פה דור של דורי דורות של אנשים ירא שמיים, צדיקים, עובדי השם, מקיימים תורה ומצוות. זה הכוח בפעולה קטנה שהוא עשה לשם שמיים. הוא לא חשבן את כל זה. הוא הלך בתמימות עם הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא בא ונתן לו את הדבר הזה. עכשיו, הגמרא אומרת במגילה, מפני מה התחייבו שונאיהם של ישראל כליה באותו דור, דהיינו עם ישראל, בלשון סגי נאור, שונאיהם של ישראל. למה היהודים אז התחייבו בכליה? מפני שנהנו מסעודתו של אותו רשע. אז באמת צריך להבין, למה אתה מעניש אותם, נהנו מסעודתו? אז מה הם נהנו? מה הדגש שנהנו מסעודתו של אותו רשע? היה חשברוש, עשה משתה, ולכל שרה והמנה, הזמין את כולם. מה הבעיה? הכל היה בהכשר. הכל היה בסדר. מה קרה? אז מה הם נהנו? אומרים רבותינו בעלי המוסר, אתה יכול ללכת, בסדר. אם הוא אונס אותך ללכת סוף סוף, כבודה של מלכות, זה היה מסוכן להתעסק איתו. חייבים ללכת למשתה. אבל למה ליהנות? הטענה היא, נהנו מסעודתו של אותו רשע. אומר החתם סופר, אם היו רוצים, אם היו באמת אנשים טובים, היו הולכים, אוכלים בבית, כמה שיותר, אחר כך הולכים לסעודה של החשברוש, אוכלים אכילה גסה. אחרי שבעינה כבר מלא מאוכל, כל מה שהוא אוכל לא נהנה מזה, זה אכילה גסה. אבל אתם באים, עושים לפני זה, אומרים, יש היום סעודה אצל המלך, לא נאכל בבית. ככה, מכינים את עצמם לקראת הסעודה, רוצים ליהנות, נהנו מסעודתו של אותו רשע. זה הטענה על עם ישראל. למה נהניתם מסעודתו של אותו רשע? כמו שמספרים, אומרים, היה אחד, היה צריך לנסוע לעיר אחרת. היום בימינו זה קל. לוקחים את האוטו או אוטובוס, נוסעים לעיר אחרת. אבל אז היה סיפור להגיע מעיר לעיר, על סוסים, על גמלים. אז בזמנו הצטרפו כמה אנשים. כך היו עושים, מצטרפים כמה אנשים לאיזה עגלון, ונוסעים לעיר פלונית. אז האחד היהודי היה צריך לנסוע לעיר פלונית, מצא עוד גוי שיסע איתו, ולקחו איזה עגלון, הסיע את שתיהם, גוי ויהודי יושבים שם על המרכבה, על הסוס, נוסעים מעיר לעיר. לקח כמה ימים, כך היה בזמנו. ואז היהודי מוציא אוכל מהתיק, אוכל. אחר כך, הגוי גם מוציא מהתיק שלו, מוציא איזה בשר שמן, ככה מריח טוב, ואוכל. הוא לא היה נעים לו, היהודי יושב לידו, אדם שאוכל, יש לו נימוס, מכבד את השני. הוא אומר לו, בבקשה, תאכל. היהודי אומר לו, אני יהודי, אסור לי לאכול. הבשר שלכם, אומר לו, הוא מסביר לו, הבשר שלכם, נבלות, טרפות, אצלנו יהודים, יש שחיטה כדת, יש סכין, יש משגיח, זה לא פשוט. עד שמגיעים לאוכל אצל היהודים, זה תהליך, זה לא כמו אצלכם, הגויים. הוא אומר לו, טוב, ואז הוא מוסיף לו היהודי, אומר לו, אתה יודע מה, יש לנו אפשרות אחת לאכול. הוא אומר לו, מה, אין אצלכם אפשרות לאכול אף פעם בשר של גויים? הוא אומר לו, יש אפשרות אחת, אם זה פיקוח נפש. באונס, אם בא גוי ואונס אותך, אומר לו, או שאתה אוכל, או שאני עכשיו רוצח אותך, חס ושלום, אז בזה באמת מותר לאכול. הגוי הזה שמע את זה, מיד הוציא סכין, הוציא סכין, אומר ליהודי, אתה אוכל את הקציצות האלה שאני הבאתי, או שאני עכשיו דוקר אותך. היהודי הזה נדהם, אמר, זה אונס, אם יש לי אונס פה, התחיל לאכול. מה יעשה? התחיל לאכול, והגוי יצא, הלך בצד, אחר כך הגוי חוזר, אומר לו, סליחה, הוא היה באמצע לאכול היהודי, הגוי בא מתנצל, אומר, סליחה שהכרחתי אותך לאכול בצורה כזאת, פשוט רציתי שתאכל. אמרת לי שאצלכם היהודים, אם יש אונס, מותר לאכול. אז אני ממש מתנצל שככה באתי בצורה כזאת, עם איומים. אומר לו, היהודי, אני לא סולח לך. למה באת עכשיו? היית בעוד 5 דקות, אני באמצע האוכל. עוד לא גמרתי את כל הצלחת. היהודי הזה, מה זאת אומרת? למרות שזה היה אונס, אבל מה, השוטה הזה רצה לגמור את הכל. אם אונסים אותך, בסדר, אונסים. אבל ליהנות מהסעודה, הוא בא אומר לו, למה באת עכשיו? תבוא עוד 5 דקות עד שאני אגמור את כל הצלחת. אז זה הטענה. מפני שנהנו מסעודתו של אותו החשברוש, אותו רשע. יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו לחגוג את ימי הפורים מתוך שמחה וצהלה. נזכה לביאת משיח צדקנו במהרה בימינו. אמן ואמן. חזקו וימצאו.